לפני הרבה שנים, בבסיס קליטה ומיון, חיו להם חיילים ג'ובניקים. קראו להם התגמילים. הם תמיד עבדו קשה. לא הרחק משם חי לו גרגסר. הוא היה מדוגם. אני שונא מאחרים. איפה הקומטה שלך? איפה הפס שלך? תוציא פקלקסימו מיד. מה זה? רגע, מה זה העצית הזה? איפה אני אשים אותו? אולי פה? אולי פה? אולי פה? אם תקשיבו היטב, אולי תצליחו לשמוע שקיבלתם מייל, ואם תהיו טובים, כנראה תמצאו את עצמכם תוכנים. היום כל הענף נשארים עד 8 בערב. מה 8? זה מוקדמת אבל! מחר יש ביקורת פרס הדרדמטכ"ל, אז כולכם מסובכים היום לעבודות. אני הולך לישון בינתיים. שוב נפלתי על סככה דרדרישה, למה דווקא אני? לה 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 לה. דרדס, לא שכחת משהו? אולי מים? תחזור לכאן ב10 עם קומטה על הראש. שוב אכלתי ריתוק. מה נסגר עם הבסיס הזה? כל יום תאכלים לקראת ביקורת אחרת. אתה צודק דרדגבר, אבל אין מה לעשות. בוא נאחי איזה עייפות, אני עוד שנייה מתאפץ. עד מתי למנייק? יש לי אחלה של רעיון, בוא נוציא פטור לעבודה משרדית. אבל מי יעשה את העבודה בשבילנו? אל תדאג חפשני, נפיל הכל על דרדצ'ונג. דרדצ'ונג אחי, מה קורה? דרדגבר, הכל דבש. מה מצב אח שלו? סבבה, תקשיב, אנחנו צריכים שתעזור לנו טיפה. פשוט הוצאנו איזה פטור קטן או שניים. זה פטור מישיבה, עמידה, שמירה, מטבחים, שירותים, נעליים. אבל אל תדאג, פעם הבאה נחליף אותך. די כבר, אני לא יכול יותר עם כל העבודות האלה. אני חייב לדעת, הפטורים האלה באים עם הפזם. אז מה אם יש לי פזם של במבה? נמאס לי כבר לטחון לביקורות. איפה שאר הצעירים? איפה הדרדקבן? דרדצ'ונג! דרדצ'ונג! היי דרדצ'ונג, מה שלומך? תקשיב, אני צריך דחוף על כל אלה: תקשורות, ניגרת הצוות, ניגרת סוש, טופס 123 וטופס 5ג'. אתה לא חושב שאתה מגזים דרדקצין? אולי גם להכין לך קפה? מתחצף, יודע מה? או קפה, או תלונה, בחירה שלך. טוב. תקשיבו חבר'ה, אתם חייבים לעזור לי, דרדקצין ביקש ממני להוציא מלא תקשורות. אין בעיה אחי. רגע, מה השעה? בליד, כבר 9. בוא נלך ללורדין. מה, אבל אז הכל נופל עליי! אל תדאג, אנחנו כבר חוזרים. אחי, יש לי קשרים במטבח. אני הולך לארגן שוקו. לאן זה דרדס? לוקח שוקו מהמטבח שלי? תגיד, אתה לא חושב שאתה קצת חוצפן? כפרה. לא, דרדניאס. זה בכלל שוקו מקולקל. אני לוקח את זה לפח. מה נראה לך? מנסה להרבב את דרדנס, תביא לראות את השוקו המקולקל הזה. טוב, אולי זה בעצם קצת מקולקל. וואי, אני ממש רעב. אני הולך לשקם. תקשיב, דרדצ'ונג, הפקרתי איזה מסמר בנגריה ואני חייב לרוץ לשם. תפוס את זה רגע. לא, חכה רגע, דרדבינוי. טוב, לא משנה, אני אסיים את העבודה מהר, ואחרי זה אני חותך ישר הביתה. אחים שלי, נראה לכם שדרדצ'ונג עדיין טוחן שם? טוחן, בטח טוחן, מה? רגע, כבר 9:50, דרדרן צריך להגיע. כל הכבוד לכם, אני רואה שהביקורת עומדת. אני חושב שאני אחזור לנמנם קצת. די, נמאס לי לטחון ככה, אני הולך לדרדסאפ. אל תדאג אחי, כולם טוחנים לביקורת, לא רק אתה. אבל אל תדאג, אני אפצה אותך בפגש הבא, אני אסגור לך את זה ככה. טוב, השק שלי כבר מלא. אתה בא לזבל חפשני? אני לא מוצא פה עשבים. אני חושב שיש שם קצת. אני בפזם שלי נקש עשבים. בסדר. צעיר מת. live in your mother. מה זה פה? חתול משמעת? דרדסי נרדם! מה? הגרגסר? נרדם בהכנות לביקורת, מה? מי שלא מדוגם שיברח! דרדגבר, הביקורת כבר עומדת?
הכל מוכן כבר, דרדרן. הביקורת עומדת טיפ טופ. פשוט שרק דבר אחד קטן. אוי, מה? לא, מה זה? אוי, לא! הדרדמטכ"ל כל כך הולך לדרדס אותי.